שלום, היום נמצא עמנו דוקטור אודי פרישמן, מומחה לביטוח רפואי, סמנכ"ל לשעבר בבית חולים אסותא ויועץ לשר הבריאות. אודי, מדברים היום הרבה על תרופות שמחוץ לסל. יכול להחכים אותנו בנושא בבקשה? בוודאי. הנושא הוא נושא מאוד מאוד חשוב. כפי שכולנו יודעים, עוגת התקציב של מערכת הבריאות היא מוגבלת. השמיכה לא מכסה את כל הצרכים. ואחת הבעיות החשובות ביותר היא נושא של תרופות שאינן כלולות בסל הבריאות. יש בערך חוסר תקציבי של מיליארד שקל בתרופות שאינן כלולות בסל הבריאות. צריך לזכור שהחוסר הזה יכול לפגוע או יכול ליפול או יכול להשליך על כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו בא במחלה קשה ונדרש לתרופה שאינן נכללת בסל הבריאות. העלות של התרופות האלה יכולה להיות מאוד יקרה. יכולה להיות 5,000 ו10,000 ואפילו 40,000 שקל בחודש. אני אומר לך מתוך היכרות עם הרבה מאוד חולים שנדרשו לפתע לתרופה שאיננה כלולה בסל הבריאות, שלקום בבוקר ולגלות שבדיוק התרופה שאתה צריך לא בסל, זאת הרגשה נוראית. זה מצב מאוד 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 קשה, שהרבה פעמים לצערנו יכול להוביל גם למוות. היום יש הזדמנות שאינה חוזרת על עצמה. חברות הביטוח החליטו להרים את הכפפה. חברות הביטוח, או לפחות חלק מחברות הביטוח, מאפשרות לציבור המבוטחים להצטרף לביטוח שמכסה תרופות שאינן כלולות בסל הבריאות במחיר שווה לכל נפש ללא חיתום. זאת אומרת, היום אתה יכול להצטרף לביטוח וגם בעיות רפואיות שאתה סובל מהן היום יחוסו מחר. אני חושב שזאת הזדמנות חריגה, נדירה. אני חושב שאדם שלא רוכש לעצמו, לא ולמשפחתו, כיסוי לתרופות שאינן כלולות בסל הבריאות, הוא באמת, אין לי דרך אחרת להגדיר אותו, מאשר אדם חסר אחריות. אני חושב שזו אחריות שלכם כסוכני ביטוח, ואחריות של הציבור להצטייד בביטוח הזה. הביטוח הזה הוא ביטוח מציל חיים. תודה אודי.